ילד שלי מוצלח, סיפורם של נורי פולני ולהקת התרנגולים. שידורי קשת, התוכנית הבאה. יום העצמאות בשידורי קשת. חושבת את המחשבות האלה, כל אדם מסתלק מהעולם, והוא לא משלים את, הוא לא משלים את מה שהציעו לעצמו. לי יש כל כך הרבה חובות עוד. כאן השולחן עמוס חובות שאני צריכה לחזור אליהן, חובות של כתיבה וזהו. ואני מייחלת שאני אשלים את זה. אני קצת פשוט מציק לי. מציק לי לחלוטין. בבית ספר ובבית. ובתנועה, בתנועת הנוער, דיברו על ההתיישבות, והגליל היה אזור הכיבוש, כיבוש האדמה והעבודה, ועמק ישראל. זה הייתה, כאן היה התנופה של הבנייה, של כיבוש העבודה. זה התחשק לי בשליש האחרון. פתאום? לא פתאום, בשליש האחרון. בגיל 50? כן, התחשק לי להתמזג בזה. לא, רק לגעת, למשך. אפשר, אתה רוצה לטעום? כשהיא בשלה כל כך, הצרה שלה, שהיא תוססת לי כבר, וכבר נתנו לי משהו. ובפנים כבר זה לא... אני חוששת. אני אפתח אותה, תכף נראה. מחר אני לא אמצא אותה. היא מרוססת? תדע, לא, לא, אין ריסוס. עכשיו תדע לך שאלה הם... תאנים אדירות, ממש סוכר, סוכר. אם היה לי סכין, הייתי מסירה את החום הזה ואוכלת את היתר, אני אתאם. ולשתות יין, יין תאנים. לא רע, לא רע. תתגבר על התסיסה. נהדר. אהה, אז יש לי במקרר. היית, הוא אכל מהציפור. גם אני עושה את זה. גם אני עושה למם שלוז. את עושה בטרמפי? מכאן. לכפר תבור, את הקטע הזה אני תמיד עושה בטרמפ, הלוך או חזור. מפני שזה חוסך לי המון זמן, ושם בכפר תבור אני על דרך המלך, ושם אני תופס את האוטובוס. את האוטובוס. בונים להקה. בונים תרנגולים 1998. אתה יודע משהו? רק עמוד, אין כניסה אדום. להיבחן אצל פולני, זה כבר סיפור. יש לה פטנטים כדי להבחן כישרון המתאים לה, רק לה. שם למעלה יש אורות. את אמרת, הוא לא יבוא, צא החוצה, מגיד. צא עכשיו החוצה. מה קרה לי השם יותר? קשה בדיוק להגדיר את המרכיבים הנדרשים באישיותו של מועמד מתאים לנעמי פולני, אבל כשנתקלים באחד כזה, יודעים מיד. ואין כוכב פלקט של ט"ו בשבט, אתה הציור. מתאגרף. אם עוד החושך רע ואין כוכב לי ואם... מה שהיה פה באודישן זה איזשהו פריוויו למה שיהיה בחזרות. אני רוצה להשתמר שלום ולא שלום. היא מאוד מאוד תובנית ומאוד מאוד דורשת פרפקציוניזם ומתרגזת, הפיוז מה שנקרא קצר. תן לי כוח לעשות, כוח לעשות, כוח לעשות. שמעתם פעם על התרנגולים? קצת. לא תרנגולים, תרנגולים. תרנגולים להקה. שיר השכונה. אם את אוהבת, עולה בדעתך שיר שם. שיר מסוים? כן. כן, כל מה שעולה בדעתך. איזה שיר, מה שעולה בדעתך, אפילו לא הכי חשוב, אפילו. של הייפייב. הייפייב. מה זה, מה זה? כולם רוקדים עכשיו, אני לא מכיר כל כך. יכולה לשיר? תזכירי לי, לא, לא, רק בלללה איזשהו. אולי בלללה. כולם עובדים עכשיו צלם. הנה, את רואה שיש שונית ושישה. כן. טרה, כולם עובדים. מכירה את זה? לא. אה, זהו.
בפרדס. 1, 2, 1, 2, פיק, פיק. בפרדס, אשר עד הסתר. כן, העד יותר יפה, הלאה. אתה בעצם עושה כאן עבודת שחזור, אבל היא לא משחזרת. היא כאילו מה שהיא נוטעת מחדש. אז אמנם היא נוטעת את אותם צמחים שיש להם אותם חוקים ואותם דרישות. לא השתנה. אם תרצי זה אם תרצי. אני בעצם הייתי הגרעין, בגרעין המייסד, ששתבין שהלכנו, אני זוכר אפילו איפה. הלכנו לאכול פלאפל בשוק בצלאל, והלכנו בחזרה, וזה היה לקראת סיום הצבא. נדמה לי שזה היה בכלל רעיון של יוסי בנאי. דרך אגב, הלכנו עם יוסי, עם יוסי בנאי. ואז יוסי אמר, בואו תעשו עם נומי משהו כמו הקומפניון דה לה שנסון, משהו כמו הפרייר ז'אק. כי באמת היא יצרה את כל מה שעבר על הלהקות הצבאיות, לא רק בנחל, בביקור מרכז, בכל הלהקות שפעלו, היא עשתה דברים נפלאים. נשב ליד הכביש, על צפת התעלה, נרקב על מסכים. ממש תחילת העבודה אצל נומי בבית בשדרות רוטשילד בתל אביב. התכנסנו, בית בין שלוש קומות על יד המוזיאון הראשון, הישן. תקרות גבוהות, חלונות ענקיים, פונים לחצר פנימית שעץ פיקוס ענק פורץ הביתה, מטיל אור וצל, במטבח קומקום ענק על פטיליה וקומקומונים התמצית, וכל אחד ניגש ולוקח לו את התה, ויושבים בחדר קטן ושרים ושרים ושרים. להפסיק. רגע אחד, רק רגע אחד, צריכה להתרכז, לחשוב. למדנו שיר, ושרנו אותו במשך יום שלם, ולקראת הערב אמרנו לה כבר, היינו שבעה בחורים שבאו מלהקות צבאיות, וכבר שרו ועשו. אמרנו, אנחנו יודעים. די, אנחנו מכירים את השיר. אז היא אמרה, אבל אני כל כך אוהבת אותו, זה שיר נהדר, זה שיר נורא יפה. את הסטיל הזה, הרביץ עם חשק, כן? לא לחלוף על טארה, נאנה, לא בפוס. נארים. כן, מספיק, אבל זה יפה סך הכל, זה בסדר. נומי קובעת שחזרה ב-10. בבוקר. היא יוצאת מהבית בזמן, נניח, אבל היא בינתיים, היא רואה חתול מסכן. אז היא לוקחת את החתול והיא מטפלת בו, ועובר זמן, וזה 12 או 2, אבל האנשים שעבדו איתה השלימו עם הדבר הזה. וכשעבדנו על על התוכנית של התרנגולים, אני חשבתי, למה אני צריך לכעוס? למה אני צריך להתרגז? אין דבר שהיא תבוא, מתי שהיא רוצה, וזה היה לפעמים שעתיים מחור. וכשהיה שעתיים מחור, היא הייתה באה והיא הייתה, תשמע, אני לא ידעתי זה, ואני לא... זה, והיה לי זה, ואני הייתי אדיש, כאילו, זאת אומרת, בערתי בפנים. אנחנו נמצאים בשנת די מוקדם, מפני שעד עכשיו, עד עכשיו לא עבדנו מספיק במרוכז, נתנו לאנשים עדיין ל...
לא לטוש את התעסוקות הקודמות שלהם. וזה יכתיב לנו שלושה ימים בשבוע, יומיים בשבוע. לא מספיק. תשנה את המציאות שלך. תתחבר. בגיל 10, היא הייתה שם עם פלוגת פלמח. אני לא יודע כמה זמן הם היו, אבל הם היו באפיקים איזו תקופה. ואני זוכר אותה מאז. היינו יושבים על הדשא הגדול, היא הייתה מצחיקה, לא מצחיקה, אני כבר לא זוכר. אני הרצתי אותה לא רק בגלל העבודה, היא הייתה טיפוס מלא הפתעות. גם בהתנהגות, גם בתגובות, גם בוויכוחים, גם בסנאות. גם בצעקות וגם בבדיחותה. לא, היא הייתה, היא הקסימה אותי באיזשהו מקום. אבל כמו כל אנשים, היא בטח חוותה עליי. אנחנו מבני ראשון לציון, נרשמנו להיות בחיל השריון. אותם תמיד הטבע משך, אוויר הפסגות, העשב הרב, מראה הכרמים בשעת הבציר, וריח הזבל ניחוח הציר. מן הטנק הגדול. מה את אוהבת פה? רואים פה פשוט את ה... תסלח לי את את העבודה של הבן אדם, של בני האדם. רואים את העיבוד, ההשתלטות על המרחבים האלה. בדיוק. תראה, זה, העיבוד מעורר כבוד, וזה, אנחנו, זה כבר קצת, זה כבר, חלס, הגיענו כבר לצומת למגידו. אני רוצה שתבדילו, שתדעו להבחין בין שתי איכויות. איכות אחת, שהאגן נין על הצד, אותי את האגן לצד, נזכה, אילן, יס, יס, ותן לבטח הזה קצת, קצת בנוחיות לפנים, יס. ככה? כן! זה לא נוח, זה פי אלף יותר נוח לפעול. אוקיי, ענאו עוד פעם אחת, אחת, שתיים. אפשר להתפוצץ ממנה לעתים קרובות, לכעוס על ההתשה שהיא מתישה אותך, לריב איתה. זה אפילו מתבקש לפעמים, כדי לפרק עצבים, להוריד אותם מהוורידים שלך. הרי אי אפשר לעבוד איתה. כן, אבל מי מוכן לוותר על אפשרות כזאת, ואחר כך לצאת עם שיעור לחיים? פנים בו. מה אתה? אותך. מה אתה רץ? אני אפרוח. כי אבא שלי ואמא שלי הכירו בתרנגולים, אז... אני נולדתי בתוך ביצה. זה מצב שאתה נמצא בין הפטיש לסדן. לפעמים אתה בין האנשים לבין הבמאית. כאילו, אתה שייך לפה ולפה. אם יש ויכוחים, אם יש זה, אתה צריך להיות כזה, באיזשהו מקום. זה כיף לעבוד עם אמא. מי זוכה לעבוד עם אמא? כמה אנשים זוכים לעבוד עם אמא שלהם? סוף סוף משבר, איך אפשר אחרת, כמו סיפור ידוע מראש. הזמן התארך, מועד הבחורה התקרב, הכסף התמעט. בקיצור, ההפקה מתפרקת, האנשים נשברים, עוזבים. מה יהיה, אם בכלל יהיה? כאשר לא אפשר, הדוגמה שאני מהווה לדור הצעיר, בישום רע, ממש, הם לא יאהבו את זה. אבל באמת, את לא הפסקת לאשר אף פעם. בגלל אמא שלי אני בתרנגולים. באודישנים הראשונים זה שודר, היה איזה אייטם בתוכנית בערוץ 3, ואמא שלי ראתה, התקשרה אליי מיד לפלאפון, אמרה לי, אביעד, נעמי פולני עושה את התרנגולים, אתה חייב ללכת לזה. וכבר היה מאוחר מדי לאודישנים ההם, אבל זה נשאר לי ככה בזיכרון, וכל פעם, מה עם נעמי פולני? הגעתי לאודישנים החדשים שנפתחו, והיא הייתה הראשונה, אמא שלי הייתה הראשונה שהודעתי לה שהתקבלתי, והיא הייתה בעננים, מה, נעמי פולני בשבילה, זה טייקון, זה... שהבן שלה יעבוד עם נעמי פולני. אני התקבלתי ממש אחרון. ממש אחרון, ממש כמה זמן? נכון לעכשיו, פחות מחודש. האמת היא כל השירים שבין ה... אתה יודע, בכל המחזור הזה ש... כל הצעירות שלנו,
אז מדי פעם שהייתי שומע היום, אני יודע, זה גם של התרנגולים. זאת אומרת, כשהייתי שומע את זה ברדיו, אני אפילו הייתי שר עם זה, אבל לא הייתי יודע לשייך את זה לאיזושהי להקה. זה השירים שאני גדלתי עליהם. כן? איפה, בבית, ההורים? ברדיו, שנות ה-70. כשהיינו פחות או יותר כמה חודשים לפני יציאה עם תוכנית, פשנל, שלא לקח את התוכנית הראשונה, עשה אז ערבים בימי עצמאות בתל אביב, בחנת עמות, היה עושה אח איזה לילה. והוא הזמין את התרנגולים גם כן. עלינו עם יש בחיפה חתיכה, עשינו את אין כמו יפו בלילות אחרי זה, וסיימנו עם שיר השוק, והתקרה פשוט נפלה. עד היום לא גמרו לטייח את תחל התרבות. לא ראיתי אותה שנתיים שם. לא, עשית מין טט כזאת, עשית וואח, ניגעת לטט. ואני רוצה ממש חצי מעגל, וואח, טח, טיח, טיח. ממש, התחלת עם פנים הנה, כמו עם פנים לכאן. מה אתה עושה? מה אתה עושה? לא, אבל אז לא התכוונתי, לא התכוונתי, אתה יכול לבד לשפוך עליי. אתה יכול לשפוך עליי, זה מה שקרה. באותו זמן גם היא לא ראתה אותך. באותו זמן היא יצא ככה שאותו זמן היא לא ראתה, אתה מבין? תראה מה זה, קוינסידנס. תגיד שלום. אני בלי מצלמות לא מגיע. או מצלמות או כלום. לא יפה שלי. אתה יודע מה היה כתוב בעיתון אמרו לי? קודם כל. אוי, זה אפטר שייב. לא טוב. בבקשה. זה טוב. הבאתי קצת. את רק על הבאסים עדיין? לא, גם ימין. יש לך כבר ימין? המפקששת. כן, אבל היא לומדת. אני יכול להשתתף בפזמון החוזר? אנחנו יכולים להראות לך. אתה יכול להראות לי? מה? אני יכול להשתתף? הראה לי את האור. אני זוכר את כל התנועות. את כל התנועות אני זוכר. הראה לי, אני רוצה לראות את זה. איתם ביחד. הראה לי את זה. לא, את לא למדת את זה. איזה תנועה את רוצה? את הפזמון החוזר. אל תנגני לי? אוקיי. כל התנועות ואת הקולות שלי גם, דרך אגב, אני זוכר. אם את לא זוכרת איזשהו קול... בכל שיר, לא רק בזה. את רוצה בראשית? לא, אני אגיד לך למה אני זוכרת את זה, כדאי בטלוויזיה להגיד את זה. כן. הציל האחרון. הציל האחרון מה? מפוקשש? לא נקי. פולי. נה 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 נה. נו, פולי, לא הגיע. נתן כגדול, כרואים את הכל, את החול, את הנוף ומרחבים הדוף. אך אם קירקו מסתיר את הנוף המזהיר, אז גונחים ופותחים את האור. בסוף זה אירוע. נכון, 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 נכון. אופק, נכון. והגוף הולך לשם והיד הולך לשם. אף לא אחד יכול להבטיח שאכן יהיה קהל להצגה, למרות ההצלחה ההיסטרית של שנות ה-60. אבל לחזרות יש הצלחה ודאית, יש קהל נפלא. ירום גאון ופולי וחנן גולדבלט ואליזה רוזן וגברי בנאי וליאור ייני ודבור הלב ושייקה לוי. אם יש קהל כזה בחזרות, מי צריך הופעות? לא, באמת, אתם מבחים אותי. אני לא אמרתי על הקליטה. לא, ועל חנן לא שיין. שוב, מה אמרת על חנן? זה אמרה שחנן היה קולט מהר. קליטה יצאת מהקל. קליטה נהדרת. אמא מחכה בבית, איפה יוסי לתאר, אך הנה הילד באים. מה זה? יוסי מנגן, מה פרקית הבאת אילה, חולים, ילד שלי מוצלח. זה פשוט נבנה שכבה על שכבה, זאת אומרת, כשאתה מסתכל על מה שהיא דורשת מבחינה נטו של שירה, אז הוא קשה ומדויק ונכון, אבל הוא
סביר. ומה שהיא דורשת בעניין של, של התנועה על הבמה, אז הוא גם קשה אבל גם סביר. אבל הצירוף של הנתונים האלה עושה את זה מאוד מאוד קשה, ואז זה לאט, פשוט האפשרות היחידה זה לבנות את זה לאט לאט עד שזה נכנס לתוך הגוף ונטמע. יוסי, הנה, שוב קורצות עיניו. מה נחפז הוא? לפעמים היית עושה, לפעמים שנבין כמה חשוב שזה יהיה נקי. כן, כן. הייתי טיפוס של תלמידה טובה, של תלמידה שבכל אופן רוצה להיות טובה. גם כאילו, גם בשקדנות, גם בלמידה. והיה לי נורא חשוב, גם היה לי... תשמע, השבחים של נעמי היו מאוד חשובים לי. היה לי מאוד חשוב לרצות את נעמי, מאוד היה לי חשוב. עבדנו מאוד מאוד קשה, היו לנו כמעט כל יום הופעות, והיו ימים שהיו לנו שתי הופעות. עשינו אז 46 הצגות בחודש. זאת אומרת, 35 הצגות בחודש, זה היה חודש קל, חודש מעוברר מאוד, עם הרבה חופשים. לא היו כמויות של הצגות כאלה. לא הייתה טלוויזיה, לא היה... מיזוג אוויר באולמות, לא היו מיקרופונים. אנחנו הופענו בהיכל התרבות בלי מיקרופונים. באולמות ענקיים של 1,000 ו-1,200 מקום בחיפה, בירושלים, בתל אביב, ללא מיקרופונים. יצאנו בקיץ. אני זוכרת ש... היו לנו בהתחלה שתי חליפות בגדים לכל אחד, ואחר כך, כיוון שהיו לנו לפעמים שתי הופעות בערב, היו לנו 3 חבילות בגדים, ובהפסקה, כשהיו שתי הצגות בערב, היה צריך לגייס, כי היו לנו עם בגדים כחולים כאלה, זה פשוט... כשאמרנו לה, אנחנו עושים חזרות כבר שנה, אולי די, אולי אנחנו כבר מוכנים. אז היא אמרה, חזרות זאת העבודה, אחר כך הצגות זה כבר ממש לא מעניין. כל מה שאני עשיתי במשך השנים, הוא ממשיך לעשות גם היום, במידה מסוימת, כזו או אחרת, אני מייחס לנעמי פולני. זאת המורה הגדולה ביותר שהייתה לאומנים, לאנשי במה, שעסקו במוזיקה, שעסקו בפזמון, בזמר הקל. את כל ההצלחה של הגשש נותן כל הקרדיט, נותן לנעמי. מפני שתראה, אומרים, איך זה הלהקה מחזיקה כל כך הרבה שנים מעמד, וזה בכל זאת לעבוד כצוות, ואנחנו צוות באמת יוצא מן הכלל, עובדה שמחזיקים מעמד 35 שנים. וזה רק, למה אני אומר רק בגלל נעמי? נכון שצריך כישרון, נכון שצריך עוד כל מיני דברים, אבל נעמי נותנת לך, היא תמיד היית אומרת, טובת הדבר. Genius.
strategy. Get about the spray defense. From now on, we're using speed stick. מהלך הגנתי חכם. לרוב דאודורנט ספרי. משמר. שבשמיים יש כוכב למי יש כוח להביט עליו ללא ספק התרנגולים של פעם באמת היו מזוהים עם החומר במידה מסוימת החומר הדהד בסביבה הוא היה חומר מה שנקרא לא אקטואלי אבל הם, הריחות שלו, הנושאים שלו, לא היו תפיסים בראשים, במוחם. ממה שהם היו בסביב, הם סבבו בחיי יום-יום. ויש דברים באמת שנעלמו מהעין. תראה, היום אני לא חושב שהייתי יכול לכתוב שיר כמו מסחה. אנשים במסחה כבר יש וילות. במסחה כבר החיים אחרים. האהבה וגם הידידות הם סימנים של חוסר התבגרות גם רחמים וכל השאר גם בטל זמנם עבר דבר אחד עוד לא עבד חינוך בהתחלה לא ידענו כמה אנחנו מוצלחים. לא התייחסתי כל כך לעניין הזה של באמת האולמות מלאים והקהל וישנה אליך הערכה בלתי רגילה. זאת אומרת, המשכנו את חיינו כפי שהיו, וזה לא איזשהו זעזע משהו והפך אותך למישהו אחר. נשארת עם מכנסיים קצרים וסנדלים, והיינו הולכים לים לשחק מתקות כמו שכל החבר'ה. זה לקח את זה לא המון זמן עד שהבחינו וראו כמה זה מוצלח. אנחנו היינו הסטארים של אותם הימים. אנחנו הרגשנו גם, נתנו לנו להרגיש. כמו שהיום הגששים אולי באיזשהו מקום, היום, כבר לא אולי, לפני כמה שנים. כולם הכירו, כולם ידעו, כולם ביקשו חתימות. מרובחת כול תחתה. מבחינה כספית, אני הרווחתי, אני אומר לך, פי שלוש מאשר חנה מרון. הרווחנו 700 לירות לחודש. היינו קופרטיב והרווחנו 200 לירות לחודש. הייתי נכנס לכסית לאכול צהריים, הייתי חותם, היו, מרסל היה שם לי מפה, וכולו מה הייתי אוכל, חביתה עם שינקן או חביתה, אני לא יודע, אבל היו שמים לי מפה. זוכר שקנינו מכונית אחרי התרנגולים, פז'ו 403. כשצביקה, אותו צביקה גרטל בא ואמר, חבר'ה, מה זה, בואו נבקש יותר, ואמרנו, צעקנו לו, קפיטליסט שכמוך, מה יש לך? אני זוכר שפולי אמר לו, מה אני אעשה עם הכסף? תן לי לחם ובצל וזה, מה צריך? איזה כסף, מה כסף? לא הסתכלו על הכסף. הייתי מלווה לחץ כל כסף. גנם גידל דגן בגן, דגידן דגידים, דגידן בגן. לא רוצים לי
ראשון רוצים להשתגע. רגל רגל יד ויד בוא נרקוד ריקוד נחמד. לא רוצים לישון רוצים להשתגע. אין הכי שניים. לא אין הכי ממש אין. אני אוהבת כל אין הכי. אני אוהבת את יוסי, אני אוהבת כמה, אני אוהבת, יש כאלה שאני פחות אוהבת, השכונה אני פחות אוהבת. הנה שהוא כבר מיצה את עצמו. הוא לא בנוי על אותם, על אותה דרך חשיבה או אותו טיפול שיש לנו ביתר השירים. הוא רק עממי, מה שנקרא, לעשות כמו בה, כמו בה, בשכונה, כמו בגיל זה וזה. כמו בבנים נגד בנות. אבו מניה, אבו דניה, בוא נרקוד עם דודה פאנג'. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע. לכו למשטרה להגיש תלונה. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע. אנחנו נפוצץ את השכונה. בואו נראה את הבמה כולה מוארת, בבקשה. טוב, נומן. זאת הפינק. זהו, אז עכשיו נתחיל מההתחלה. רגע, איפה הסימן שלי? הרבה סבלנות לומדים כאן, והרבה אורך רוח, ולא לצפות לתוצאות מיידיות. אך, זה טוב. אני מ-8 לא לגמתי. איי, זה טוב. חכה, תהפוך, יש לי כאן נפר ביד. הגוף קטן לי להכיל את משהו כזה. זה גם התרגשות וגם בלבול וגם עצבים וגם פחד וגם שמחה אמיתית. הנה, זה. הוא באמת מורד, אבל זה, אני מתכוונת לכתף, יותר נמוך. זהו, והוא, היא רחוקה. כל הזמן אמרתי, גם בתקופות הנורא קשות בעבודה, אמרתי שאני בטוחה שזו תקופה שאני אזכור בהמון אהבה. כן, כן, בול. זה גם נכון. קצת, לא כדאי לצמצם? יהיה טוב. יהיה טוב. יהיה טוב. אני נראית לך. יש עוד מישהו יותר מי שהכניס את נומי פולני לרשימת הפשלונרים שאינם יוצאים ממחורות במועדן הנקוב, עשה שגיאה גדולה. ובעיקר לא שעה שמעמידים אותה במרכז חגיגה בפסטיבל ישראל ועוד נותנים לה תואר יקיר פסטיבל, שאומצה, כך נדמה לי, כדי לחדד ולהעמיק את המחויבות שלה לתאריך יציאה נקוב. יאללה, תראה. מישהו לא תראה לך את זה בדרך כלל. לא כן, לא כן. אין לנו סאונד, עוד פעם. תעזבו להתאפר ובואו נגמור סאונד. זה אחד במילא. רד למטה, בויגה. רד למטה, בויגה. איזה סאונד ככה. יאללה. מרגיש שאפשר לחתוך כאן את המתח עם סכין. בגלל שטויות כמו בחורה בה אני משתתף דווקא ביום הבחורה של התרנגולים בפסטיבל ישראל, לא יכולתי לבוא לבחורה של נומי אחרי שנה של מעקב צמוד. מצד שני, אולי אין טוב מזה דווקא כאמצעי מניעה נגד העין הרע. אז כולם יחד. מה צריך? את כולם יחד. מי נותן לך? אני עד לא פה. הבוקר יבוא, הבוקר יבוא, אנחנו נשאר לכל הלילה, נרצה נומי, את לא נותנת לו לעשות. תשתום את הפה עכשיו. יאללה, אתה מפריע. אני לא מבלבלת לו את המוח. אני האחרונה שמבלבלת את המוח. אני רוצה שיהיה לו 10 דקות לבד. יש לו, אתה מפריע לו לעבוד. אין לו. לא יעזור, אני עומדת כאן. את תעמדי כאן, אבל תני לו לעבוד. תשתום את הפה כבר. תני לו 10 דקות לעבוד. אני נותנת לו. עכשיו, תודה. יופי, זה טוב. שם כן, חברים מאוד. החברים מאוד תמיד נגד הבמאי, ברור. תמיד, מאוגדים, לא יעזור. כשאני אומרת לגמרי, כשאני אומרת משהו, לא היה פעם, נראה לי מישהו, לא היה פעם, שמישהו יחזק את הטענה שלי. תמיד. לא 80%, 100%. תמיד.
מצטטים הסניגורים, אבל הוא אמר ככה בדיוק. גם יותם? גם יותם. בטח. יותם מוכח, והוא גם מצהיר על עצמו שהוא מהאום. לחיי! העם הזה! העם הזה! התרנגולים והעם עושים על כזה. הרבה מכם! פיזנץ! זה הגיע, כן? היום הגדול. צביקה גרטל, חבר להקת התרנגולים. ליאור ימין, תוכנית ב' ויוסי צמח. אם אנחנו מתרגשים, שיתרגשו אלה שמופיעים, אנחנו כבר איתכם לא אכפת. אנחנו התרגשנו עם 300 פעם התרגשנו. תסתכל על התסריקות של הקהל ותבין שאלה שבאו מאהבה הם לא ילדים. ואני באתי להיזכר בהמון שעות של כיף ששמענו את השירים האלה. ובאנו לשיר עוד פעם. תרנגולים בשבילי זה... נעורי העבודים, מה שנקרא, שאני כל הזמן בחיפוש. אחד מהתרנגולים שר בחתונה שלנו, אמירם. נכון, אמירם ספקטור היה ידיד שלנו, שר בחתונה שלנו. צביקה, אל תלחץ. אני צריך את זה. שאלתי את עצמי, אמירם בארץ, לא בארץ, הוא יבוא, לא יבוא. למה באתי? כי זה תרבות, בגלל זה, זה משהו מהעבר, זה מעניין. אני מאוד נרגש, מאוד מאוד, כן. חבר'ס. יאללה, תשמרו כסף ומה שעמד. אתה עם קוראז', אתה עם קוראז'. יאללה, גירו מה גש. מי אמר סגרו? סגרו מה גש. סגרו, סגרו מה גש. מה עושים? אתה מגש העלק. שקט. איי. אני מרגישה חשמל. אתה יכול להפסיק לדבר? אני לא. את השטות הזאת עושים כל פעם? לא יודע, אולי טוב. ראיתם את זה? טקס? שלום חברים. ובכן, זה קורה, זה אמיתי, וזה היום. ושום דבר כבר לא ישנה את זה. גבירותיי ורבותיי, הבכורה. כבר בוקר, כבר שחר, והקוקוריקו אחר, בחקורה, קורה אחר, השמש זורחת, היוקה מן הגבר, קורק מן הגבר! רוקדים בולרום צפצפים על העולם ולא אכפת להם מכלום ומכולם ורק הסנטימנט הזה שבליבם שמחמם אנטנה ודודגם כמעט 36 בצלזיוס סיירים, סיירים, הלאה סיירים סיירים, סיירים, הלאה סיירים דרך מפרכת אל תפסיק ללכת סיירים, סיירים, הלאה סיירים Thank you.
משחקים בכדורגל כאן אצלנו במגרש. הם גירשו משם את נוח, לא עזרו את צעקות. בואו נתפוס אותם בכוח ונתקע להם מכות. לך שתקרא ותביא את החבר'ה לכאן. צ'וץ' נסע לכפר סבא. לך שתקרא ותביא את החבר'ה לכאן. אודי מפחד מאבא. לך שתקרא לג'ים ואודי. ארלה. ושימון רודי. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. נו שיבואו. חטפו לפני חודשיים, שמע זאת הייתה יופי של צפצח. השמן קיבל פנסים בעיניים, ועד היום האף שלו נחור כמו קצוצה. סוף על הקטינו, סוף על הקטינקתו, אלי בני לי בום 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 בום. 1, 2, 3, 4, 5, 6, לאט, יותר לאט. הלרי, וואן, טו, טרי. איפה חבר'ה? אולי לא. תן סיגריה, תהיה בן אדם. לא מפה. איפה אתה? איפה גם? איפה חבר'ה? סיימנה. שמע, ראיתי איך שגילה מקצרת חצאים. לא מהר, לא מהר. איך שהיא הצילה להתלבש כמו דוגמה. טיפה, טיפה, טיפה. גיאה המדריך על ידו היא מסתובבת, אם צריך או לא צריך. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, ולא רוצים בנות מכוונים. את החבר'ה היא שוכחת, רק אם הגדולים תצא צום צום צום. מפנים היא מתפתחת, היא לובשת כבר את זה. צום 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 כל היום היא מצפרחת, מה נמצא את הפנים? סובבת את התחת ושונאת את הבנים. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע. נשמע מה שאבי אתמול אמר. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע. שכל הבחורות אותו דבר. מי ראה את שימלה? הוא הלך עם אימלה. היא אמרה לו, בוא כבר צוציק, תקבל זריקה בטוסיק. אנגוריון שבר חלון. מי ישיר לנו פה סולו? שיר לי טמפל. מרקופולו. לדגות יש אף גדול. יא, תביטו מחזה, השמן והרזה, לאחד כזה חזה, לשני רזה כזה. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, הלכו למשטרה להגיש תלונה. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, אנחנו נפוצץ את השכונה. יום העצמאות בשידורי קשת, הכינו את הזיקוקים. לא, בואי איתי, בואי איתי. לא, אני לא אצא, אני לא אצא. רבה, רבה. לא, אל תמשוך אותי. טוב, אז כולם יחד, אז כולם יחד, כולם יחד. כולם יחד, כולם יחד. נעמי פולני היא משהו מיוחד ממינו. מחוץ לכל קטגוריה, משום שהיא לא בדיוק מלחינה, ולא בדיוק תמלילנית, ולא במדויק קוריאוגרפית. במאית קוראים לזה, אני חושב, למיטב ידיעתי, אבל במקרה שלה גם זה לא מדויק, משום שהיא גם מוזיקאית, וגם קוריאוגרפית, וגם במאית, והכל בכישרון עצום ובדיוק ופרפקציוניזם שמשגע את כולם, אבל שנוגע בשלמות. אז אני בכבוד ובהכנעה מזמין לבמה את נעמי פולני.
רבה. וואה, יופי. אתה יוצא לעולם הרחב, אתה מביא. אני מסתכל עליהם, על תרנגולי 99 באמצע הבחורה, ואני מודה, אני קצת מקנה. פעם, לפני 35 שנה, אפשר להמציא עכשיו, אם הייתי זוכרת, הייתי מדפדפת, אם היה לי נייר, הייתי אומרת. זה לא נספק, אני כבר לכלכתי. שמתי יד, אז לכלכתי. צריך לייבש את זה. אופיר, אופיר, אופיר. אור, אור, אור. אז את הילי, ואת של מי? לחיי נעמי, ותודה על הבית ספר שלך. תודה לחיקוי. אם לא הייתי בא, לא הייתי יודע מה הפסדתי. כן, נכון. בסדר, הייתי קורא את הכתוב הזה. עכשיו אני רואה כמה טוב שבאתי. כן, אני תסביר. זאת הייתה חוויית חיים. כשאני שומע ניקיון כזה במוזיקה, זה קונה אותי מיד. ודיוק כזה בכל מה ש... והתרגשתי, מה אני יכול להגיד לך? ותודה רבה. אני שמחה. תודה רבה. תודה רבה לך. יש פה חיפוש לזהות ישראליות, ישראלית בצורה נהדרת. יוסי, אלה שמושלך, עמדו לי מאוד בעיניים. ההרמוניה הקולית גמרה אותי. אדיר. נורא מרגש, נורא כיף. ואיזה כיף שאפשר לשמוח עם כל הנשמה. אין כאן חגיגות, תשכח מזה. יש שמחה ש... שהם שמחים ושהיה להם הישג ושהיה הישג לעבודה. זהו, קמים לעניינים המעניינים אותך או הסוחפים אותך, זהו. הבוקר יבוא, הבוקר יבוא, אנחנו לא נשאר את כל הלילה לפניו. Happy End? כן, במידה הרבה כן. לא שנעמי תעבור להתגורר בכפר שמריהו, היא תחזור כמובן לתאנים התוססות שבמושבה כנרת. השאלה היא, על מה היא תחלום שם, אחרי שחלומה בין ה-35 שנה על תחיית מתים לתרנגולים, היה לממש. אני מציע, גם אם זה אקט סמלי, לא לשים כותרת סוף, ולקבוע ימי צילום נוספים, לפרקים נוספים לא נודעו, עד נעמי פולני, אשת התיאטרון הגדולה, האדם, התופעה. נעמי פולני של ארץ ישראל, ילד שלי מוצלח. נקודה. ושוב עינייך מוצפות באורכיהם. את תשלחי חיוך אל כל עובר בשב, וסיגלית פתאום תפרח לשערך. אז תזמרי לך שיר שאיריו שפה, את תצחקי פתאום ורדדי מדוע כשאנחנו נצא ביחד. הבוקר יבוא, הבוקר יבוא, אנחנו לא נשאר את כל הלילה לפניו. נרוץ את כל החוף, נשתה את כל העיר, נשיר באוטובוס שירים משוגעים. נשב 100 שעות על הגדר שמול ביתך,
הזה יחזור.